אוי, הם זזו. טייגר, תחזור לג'ינגי. לא, הנה, אמרתי לו לחזור לג'ינגי, אז הוא חזר לג'ינגי. כל הכבוד, יופי, תהיו ביחד. כן, איזה חמודים, איזה יופי. ג'ינגי טוב, ג'ינגי טוב. נכון, טייגר? ג'ינגי טוב. כן, אתה אוהב את ג'ינגי, אני יודעת, אני יודעת. איזה יופי, כן, יופי, כל הכבוד טייגר, כן, אתה אוהב את ג'ינגי שלנו. איזה מתוקי, איזה חמודי, כל הכבוד. ג'ינגי טוב, כן, נכון טייגר? ג'ינגי מנקה אותך? איזה יופי חמודי שלנו. כן. עכשיו הוא מנקה את טייגר. איזה חמודים אתם. כמה שאתם יפים ביחד, יפים. יופי, יופי, כן. כל הכבוד, טייגר, כל הכבוד. תפנק את ג'ינגי, מגיע לו פינוק. כן. מה טייגר? מה חמוד? חמודים, יופים כאלה. כל הכבוד, ג'ינגי כלב טוב, ג'ינגי כלב טוב. זה טייגר חמוד שלנו. מה טייגר? מה יפיוף? זהו? תשענו לי.